שזה המכשיר. בעצם אנחנו בודקים את אחיזת היד הכי חזקה שאפשר לעשות. יש חזק, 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 חזק. יש לנו טבלה שאנחנו משווים אליה. אנחנו משתמשים בחוזק של שריר העמק כדי למדוד לנו בערך את, בעצם את כל מסת השריר בגוף, וככה בעצם לאבחן סרקופניה, שזה דילול שריר במבוגרים בעיקר, והרבה פעמים גם אנשים רגילים, רנדומליים, שבעצם צריכים איזשהו חיזוק.